הרבה אנשים מוצאים נחת וסיפוק בתחביבם. בין אם זה ציור, פיסול, עבודות עץ, רקמה ועוד הרבה עיסוקים נוספים. מיקה גלבר מוצא סיפוק רב ומבטאת את רגשותיה בעבודות ברזל. הכיף בעבודה בברזל זה לקחת חומר שהוא קשה, שהוא קשור למלחמה, לדברים מאוד אכזריים לפעמים, ולעשות ממנו עבודות רכות, יפות, אנושיות, וזה כל הכיף, להפוך את החומר הקשה למשהו רך. וזה הנאה שלנו בברזל. אחת הבעיות שלי, שאני מאוד אוהבת לא רק לקנות חומרים, אלא לחפש. הנה למשל, עלה כזה יפה, הלוואי והייתי מוצאת אותו בברזל. אני מחפשת כל מיני גרוטאות גם, כי לפעמים הפסל יוצא מתוך הגרוטאה. גם פחים אני רואה. איזה יופי. פתאום גיליתי ערמה של דברים. אלה דברים שאני יכולה לעשות מהם כל מיני דברים. ופה הגנן הנחמד שלי מצא ברזלים, והוא כיפף אותם, הכניס אותם לאוטו והביא לי. זה מתנה בלתי רגילה. פה אני גם אוספת כל מיני גרוטאות. אני הולכת ונסה לפרק את המסגרת. זהו. אנחנו נוסעים לסטודיו שלנו, זה שלושה מהסטודיו, למדנו במוזיאון תל אביב פיסול, פיסול בברזל, איזה כמה שנים טובות, ואז זוג אומנים החליט לפרוש, והם פתחו סטודיו בעצמם, והם ביקשו ממני להצטרף. אנחנו בחרנו במקום הזה, וגם לפני זה הסטודיו הקודמת, באזור של מוסכים ומסגריות ותעשייה, מפני שאנחנו לא יכולים לעבוד במקום אחר. העבודה שלנו דבר ראשון רשנית מאוד, אתם תראו את זה, והעבודה מלוכלכת, מלאה אבק, ואם הייתי עושה את זה בבית שלי, היו מעיפים אותי בביתה מהשכונה, ולא היו נותנים לי לעשות שום דבר. אז לכן בחרנו מקום כזה שאנחנו יכולים לעבוד. הסטודיו נמצא במרתף בתל אביב, שם לא מפריעים לאף אחד, והחברים יכולים שם לעסוק בתחביבם. מיקה עובדת באופן עצמאי, מתמצאת בכל הטכניקות, ומפעילה את כל הכלים כדי להגיע לתוצאה הדרושה. היא גם מתייעצת מדי פעם עם חברים. לפני כל עבודה היא בודקת רעיונות חדשים ואוספת חומר כדי לגבש את הרעיון הסופי לפני ביצוע. זו אישה, ובקווים פשוטים הפנים, רק העין והשערות שכשהיא מנגנת הן מתנפנפות לה. המקום מלא גרוטאות שכולם מביאים, ולכן יש תמיד ברזל שמתאים לחלק של יצירה. מי לא מכיר את הספר עודף העפיפונים? כמובן שגם אני קראתי כמו שאתם קראתם ומאוד התרשמתי מכל הסיפור של אפגניסטן, אבל הרעיון של העפיפון והיכולת של האדם לעוף איתו נתן לי את הרעיון ליצור את הפסל הזה. יש פה ילד שובב, אתם רואים עם כובע מאחורנית, שמעיף עפיפון למעלה עם כל החלומות שלו, ולמעלה, על העפיפון, יש איש קטן שגעף יחד איתו להשיג את כל ולהגשים את כל החלומות שלו.
כך נולד רודף העפיפונים. אני כל כך התרשמתי מעבודת הטבע הנפלאה שאלוהים עשה את השרירים, שניסיתי בחומר הקשה ביותר ברזל ליצור את הכוח של השריר. והשיא שלי היה שהרבה שנים הפסל לא היה פה, הבאתי אותה עכשיו לצילומים, ונכד שלי בן 5 שמאוד אוהב חיות אמר לי, או, סבתא, איזה יופי, זה עגור הכתר. אתה ממשיך ועוד יש לך בעיות להתמודד, ועוד ועוד ועוד. לפעמים אני אומרת, אין לזה סוף, אבל זה התענוג.